ואחת המחשבות... Αλλά κόψω κάτι. Κόψω κάτι, ένα τρικύλα. Πήγε τώρα να πω στη... Φούλτο ωραίο. Να δω πόσα τρικύλα έχεις. אחת השיקולים פה, ברכב האחרון שקניתי, זה היה, לצערי הרב, אני מבלה כמעט חצי שבוע על הכבישים. כן, הרבה שעות. זה כאילו, זה עצוב להגיד, אבל זה שעות, זה עשרות שעות בחודש, במקום שאתה רוצה להרגיש יותר נוח. תוסיף לזה גם אופציה שהיה לי הזדמנות למכור את הרכב שלי במחיר טוב, Enemy Operators. באים עליהם... הוא עם הרכב שלו. הנה, הם פה. לא רואה כלום העצם. הם על הגג. ממש היה לסתור כלגב. אני עושה עליו השתק, אני לא יכול. יווני. הנה, הוא ראה אותי. היה נוצנח. הם עושים את הלוטים הרגילים. הופה. הופה, אחד מהם הוא סטיל. לאט לאט. אחד מהם עם סטיל. כן. כן, עם מגן, יש לו מגן. נראה לי שיש לו מגן. אני רואה מישהו... נראה לי עם חבר'ה רציניים. רציניים, כן. יותר פעם אני אגיד לך על הרכב שלי. הם ברחו הביתה, כן. אחד כנראה זכה לביתה. פרוקסימיטי. הוא הרים אותו בטח. נתקע לי פה הקקי הזה. אני יכול להפעיל UAV. תפעיל, אני הולך להפסיד את הקו. אני לא יודע איפה הם, לא רואה כלום. זרקתי פורטבל פה, הם לא פה. הם לא פה, הם ברחו בכלל. יכול להיות שהם ברחו. אני מקבל פרוקסימיטי. זהו, בצד השני, אוקיי. יכול להיות שהם בצד השני של הבית. קיבלתי קונפרם עליו. כן, אבל איפה הגופה? הגופה בטח הולכים בפנים. ל-UAV. יש עוד שחקן בוודאות, זה. הנה גופה. זה הגופה שלו שראיתי שחקן. כנראה. כן. יכול להיות שהוא פחד להרים אותו? כן. וואי, רק 2. אתה רואה רק תיק אחד, לא? הוא לא עושה פליפויל, חבר שלו פה. כן. אני לא יודע אם שווה להדליק UAV על זה. יש לי פה UAV, אני אדליק פה, אני מקווה שלא יקפצו עליי. אני אהיה איתך בו. Enemy Operators, הוא פה. בוא תדליק, בוא תדליק. רגע, הוא סטילט אבל, אופן. איך אתה יודע שהוא סטיל? כי כשאתה מסתכל עליו במשקפת, אתה לא רואה אותו כאילו... מי הוא מדבר כל הזמן? אתה רואה אותו עם צבע לא... זה... וואו, קבוצה שלמה באה אלינו, אילן. יורים בנו, עופר, בוא מסביב, הם יודעים שאנחנו פה. נפלתי כבר, זהו, הרגו אותי, נגמר. 2 עליי, מתחתנו. איזה... באים עליך. הם על הגופה שלי. למה הוא לא בא אליי, המניאק הזה, חבר שלנו? הוא תפס עליהם זווית מהצד השני. זרוק להם מולוטוב, נו, משהו. שקט. כן, הם מתחתך. אני יודע מה אני עושה, חכה. כי יש אחד שמגבה אותו מצד ימין עופר בגלל זה. כן. אבל למה הירוק לא מטריד אותו, כאילו? מטריד. כן? לזה הם לא זה. זה הוא פה. צ'וקי. הם לא זזים, אתה לא ראית באדוונס? לא. אתה לא הסתכל באדוונס? הם שתיהם לא זזו כמעט. זה קבוצה אחרת, מה עם הבחור ההוא שמה? רק אלוהים יודע. קונדיוס. הוא עושה לוטים כמו איזה מניאק. יש פה סנייפר, יש פה... קיבלתי. שתנו לי את ה-RPG, את הכל, למה מה יש קרה? פה. help, עזרה, לעזור, תרים אותו, תרים. אוקיי. אני לקח לי את ה... תקשיב, אני אומר לך, השחקן הוא מחכה שנצא. חבר שלו פה עליו. חבר שלו פה. אתה יכול להרים פה את ה... תודה רבה, החבר שלו עדיין פה. כן, בטוח. היה לי 2 מוקשים, אבל עכשיו אין לי אותם. מה, הוא כנראה לא רוצה בקרב. הוא מחכה שאני אלך. אני חייב חנות.
חושב שהוא... אתה יודע מה נראה לי? הוא איפשהו פה במים, נופר. ההיגיון אומר שהוא בצד לא של הבוטים, פה. פה כאילו. באזורים האלה. אפשר לעזוב אותו בגדול, הם לא כאלה איום. אפשר לעזוב. אני אביא לך כסף, מה אתה צריך? אני אביא לך, מה אתה צריך? לא, רק פלייטים. אתה רוצה ללכת לחנות הזאתי? לאן? לא משנה, סרמן חנות. אני גם צריך חנות, תגיד לאן ונלך. פה, יש לנו חנות ליד. Squad of Operators. יש פה נכון. פינג. זה שחקן. פארפלנט. אנחנו מקבלים פינג על מישהו אחר, לא אלה. לדעתי זה ההוא שמחכה להוא. אבל אתה לא אמור, הסטילט לא מזהה אותו בקומבס, עופר. ממה שאני יודע אתה לא אמור, יש שחקנים על הצוקי. כן. הוורוד הלך למלון, הוא הולך למות. מחכים לנו שנתחיל את הדרך. טוב, יש תקנה קצת פלייטים שאין לנו. אז בוא, נו, בוא. נו, אני סימנתי לך, אתה לא בא. בוא, אני בא. בוא רגע לחנות. טוב, אני בא. איך הם פוגעים בי בכל מצב. קומבס. Squad of Operators. זה כבר לא נהיה מצחיק פה. תקנה פלייטים כבר. קניתי, זרקתי קצת, כך. קבל אותי שנייה. אני הולך לפה, יאללה. לשם. יאללה. בוא ניקח את הרכב, מה אתה אומר? בוא נעשה כמו שאנשים עושים. מסתערים. לאן הם הולכים? לך ליד הירוק, הוא שחקן נורמלי. ליד הירוק? הולכים ל-UAV, ליד המ... לך לירוק והעברות זה הלך ל-UAV. איפה נמצא הירוק? עלה לזיפליין ממולך. אני אעצור בסטונגו, זה לא נמצא קיסטי. Enemy Operator. אתה לא בא איתנו? אוקיי, שחקנים פה במלון, שחקן בזה. נורא נכנסתי לסטונגו. רגיגה. נראה לי מישהו בא אליי. תחתיי. כן, כן, כן. יש פה מישהו. הוא בורח, הוא בורח. הרג אותי, אני לא מאמין. תוריד אותו, תוריד אותו. עם האוטו. עשיתי להוריד אותו והוא נסע בי רוורס. עשה לי קטע יפה, האמת. הורדנו אותו? לא מאמין לך. לא מאמין לך שלהוריד אותו. זה השחקן המגן שראיתי אחר. זה זה. זה זה. הרמתי אקדח. לא נורא. לקחתי את האדוונס של האופן. יש לו שחקנים עדיין. מרחק של פינג. יש שחקנים. יואו, איזה כזה. לא ראיתי דבר כזה. Squad of Operators. אני לא יכול להילחם, לא יכול לעשות שום דבר. מה יש לך? מה חסר לך? בסדר, יש שחקנים בפאורפלן, מה עוד? טוב, יש לי את בנס ויש לי יואיבי. שנייה, אני אתפנה ואז... יאללה, בוא, זו הקבוצה האחרונה כנראה. מה אתה אומר, ניתן להם שוטים מהמלון או מה? כן, זה הכל. בי, כבר יורים בי מהמלון, חגיגה. היי. היי. שלום.
פלייטים? נפל. מי הורדת? מישהו שם. מהגג? עכשיו איך זה שפגעת מהגג? בו נתתי לליאור. הבנתי. קיצור, תשים אפשר להוריד אותם, UAV, נעשה עליהם אני גם התקפה מכל המקומות. אם נעשה כמה כמו צריך. אפשר. אני אסמן להם, חבר'ה שיהיו חדרי מוטיבציה. עופר, זה 3 שחקנים או 2. אם אנחנו 4 כאלה לא מורידים אותם, זו בושה. ירדו מהגג, אני חושב. בוא. בוא עם המנהרה בטח. בוא. הנה, במבון יכול לתקוף אותו. אז תני הנה, לי גם בומבון, יש לי את הצ'יס. אני מתקדם. תתקדם. מקסימום אני אבוא חלק. סמן לקאברי שיבוא איתך. הם לא על הגג, אתה יודע שהם ירדו קומה למטה. נכון? בחדר המחשבים. כן. אני לא יכול להכניס את הבומבון. אני לא יודע אם אני אשרוד את הבוטים בכלל. אני לא יכול להכניס את הבומבון. לא יכול להכניס את הבומבון. הוא עליי, לא נכון. הבוטים האלה זימנו לי את הצורה. לא, הם מחכים לך בחדר המחשבים לדעתי. אני פה לבד. מחכים לרמפה. הם מחכים על הרמפה, מי שזה בחדר המחשבים יאמר. אני פה על הגג, אני על הגג. בסדר? אני בא על הגג גם, יש לי RPG. תפיל מביא אבל, למה לא מחכה? צודק. Saklan orada basma. הם נראו אותי בחלום, חכה רגע. חכים לי, כן. יורה בהם מהזה. לא, יריתי, הם לא ראיתי אותו. חייב לתת להם RPG. אין לנו דריל. זרקתי סתם למדרגות, הם לא במדרגות. שמע, אם הם מטומטמים הם יישארו במקום. בחלון. עושים לנו קטע. בסדר, אני אומר. שואל לי כאבי, הוא אפשר אבא ללכת צוקי היה על... בו. הופה, יש עוד... היה פה מישהו. כן. מדמיין. לא טוב. צריך להוריד אותו. בוא, אני הולך ל-UAV, אילן. אני בא איתך. לא טוב, אנחנו לוקח לנו הרבה זמן להוריד את הקבוצה הזאת. זה חבר'ה מהצוקי נראה לי, באים גם. כן, הם מחכים לנו שאנחנו נעשה מהלך. נדליק את ה-UAV. הירוק איתנו. הופה, עברות עפר מישהו. כן, בוא, זה השתיים זריז, שם. בוא ניכנס, נגמור אותם מהר. כן, נגמור אותם. בוא. סבבה, הוריד אחד. וואי, מה זה? יש כל כך אני בא הרבה. מפה. מה זה מפה? מלמטה. אני בא איתך. שלום. בדק יום, עכשיו נכנסתי בדיוק בזווית המטומטם הזה. 3 באים מפה. אוקיי, אחד הורדנו. צריך השקפתי אותו עם זה עם RPG, קיבלתי סנטקס. מי עשה לכם סנטקס? לא יודע, אבל תלך תעשה פיניש מהגג. אני עושה. כבר בכיוון Hai, אחר. am nessunia. שלום. Hai, de la visita. נגמר הסיפור שלהם, צ'יק, עופר. צ'יק. יש עוד קבוצה עכשיו שתבוא אותך מהצוקי. יצאו. נכון? כן. אתה יודע? תקשיב, יש לי מדיק וסט, איזה וסט יש לך? וסט רגיל. בוא אני אביא לך מדיק. בוא, תביא. אתה לידי? קח. כן. קראתי. הופה. נתקע אלינו, לא? למה אני לא רואה במפה כלום? אוי, גם חשפות. מה זה? יאללה, הנה. תוריד אותם. האלה נראה לי בצוקי, הנה הם ירדו למטה עופר, הם ירדו למטה. צריך לתפור אותם, את החרות האלה. איזה למטה? למטה ב-UAV. אמרתי איזה מה פה למטה, וואי. טוב, אני שווה קצת את ה... שאני אחכה להכאבי. אני חושב שהם הקבוצה האחרונה. אני לא מניח לשם. נכון? טוב, נצטרך לתקוף אותם בתוך ה-UAV, מה לעשות?
למה יש פה במנהרה? נאדה. הם בתוך הבית האלה מחכים, או בצד שם, לא רואים אותם בכלל. יכול להיות שבכלל הוא לא באזור, סתם הדליקו. לדעתי הם לא באזור. יש בוטים רצים פה, מלא. תקשיב, הם פה עופר. אני רואה מלא בוטים רצים פה. הנה, הנה הוא, הנה הוא. שלום. עוד אחד. תודה רבה. לצנוח, עזרה, לעזור. אנחנו כמו מטומטם. איפה שהוורוד הולך? כן. יש שם שחקן אחד מוקף ב-50 בוטים, אין מצב שהוא שורד את זה. הוא פה. תן לו RPG. תקשיב, הוא נראה כאילו לא לא יודע... נראה לי שהתרומם מהמשחק ההוא. יכול להיות. אוי, הוא פה. הוא הולך להדיק את היובי, אוקיי. אני קורא את המהלך, אני הולך אליו. קיבלתי היט מרקס על RPG. הוא הולך להדיק את היובי, קיצור. הנה. נראה לי זה פוקסים איתי. לא יודע אם זה הם, אבל זה פוקסים איתי. יכול להיות זה הוא שזה... מההתחלה. יכול להיות, אם אני לא נראה תיק פה, אז No, כן. c'è tutta la squadra. אתם פה לידי? אני בא איתך Ah, למעלה. Mobino che non ce l'ha. אני לא יודע, אבל יכולים לצוץ לנו מהגג. תפעיל את היובי. הנה הוא! פה מתחתנו, אילן. איפה? הרגתי את עצמי, פה מתחתנו. נשאר לחומה. ראיתי. עכשיו אני לא יודע איפה, וואי. ברחתי רגע, יש פה עוד אחד? כאילו לא החוצה בפינה. שניים פה? לא יודע. ככה נראה לי. הנה, כן, אני רואה, עכשיו אני רואה ב-UAV, כן. הנה, בוץ'. כן. Ma Ora come tocca, fai? נכון? יש עדיין פה לא. עוד אחד, מה לא? הרים את עצמו, הייתי צריך להשקיף אותו עוד פעם. Ma תעשה come סנטקס. fai? בסדר, ראית Cheater. אותו. מה צ'יטר? בעיה. זה לא הקבוצה, הם עופר, זה לא הסקינים. יש עוד שחקן. כן, זה... לא, אין. אפילו UAV. רגע, אנחנו הבאונטי, עופר, כולם רואים אותנו. לזה הוא ידע איפה אנחנו נמצאים. יש פה סלף רבייב, עופר, יש הרבה דברים. לקחתי את זה. פה עוד אחד היה? אחד פה לידי. המפה נקייה. מה זה פה? פה למטה. למה אני מקבל פינג עדיין? על שחקן. עדיין enemy operators אני מקבל. משהו מוזר. אולי זה 3 אפילו. טוב. רגע, זה משחק האחרון שלך? וואלה, לקח הרבה זמן, לא, יש זמן לעוד משחק. אז יאללה, לא בוא נעשה. שניצד. בוא, אז אני לא מחליף את הנשורות. יאללה. בואו. קרוק. פרוק. תיקח את הסקאבינג'ר. זה הסנייפר הזה, ירדי. לך תיקח את הסנייפר, את הסקאבינג'ר, אני... חמוד. אבל זה... טוב, אני אלך להביא אותו? הנה הוא בני הזה, בני! מה אתה הולך? EKIA. לא מצליח, לא רואה את זה, הנה, לקחתי את זה. יאללה, בוא. נתחיל לי רק זורק את סטנים, זורק סטנים לבוטים. יאללה, היינו פה. חלק את הנייד הזה. סך. נראה מה זה. אם אתה לא מתחבא בתוך האוטו, הוא יחד את הלקלט. אני עם אדוונס UAV, זה טוב שיש לנו שתי אדוונס.
well done. פרק. כן. בסטים, חבל על הזמן. אבל פעם הבאג הזה שלא מראה לי את ההריגות שעשיתי. זה משהו לא.